מה שראינו אתמול, כן, אתמול דיברנו על החוצות של המכינה. כן, אז ראינו ככה, ראינו, פה זה אחד המקורות שאנחנו רואים כמה זהירות. הנושא הזה של הרעיון הלאומי בישראל, הוא צריך זהירות רבה. צריך זהירות רבה. ואנחנו צריכים לטפל בו בצורה מאוד מאוד עדינה. צריך הרבה מאוד טהרה אישיותית. הרבה צריך ללמוד על זה. הרבה מאוד טהרה אישיותית כדי להבין את באמת את מה שעומד מאחורי הרעיון הלאומי בישראל. יש בזה משהו מאוד מטעה. הרב אומר כאן, בדף שהבאתי לכם היום, אתם רואים? היה סופר אחד, לא מעט, גם גם בשמאל הישראלי, כן, יש הרבה מאוד, בשמאל, יש הרבה מאוד התנגדות ללאומיות. הלאומיות הישראלית. כן. אז יש אני אקרא לכם משהו פה, צילמתי את זה, אבל המצפן יש לי פה איזה קטע, דברים של יש ספר של עמוס עוז, שנקרא, ספר אחד הספרים הישנים שלו יותר, שנקרא פה ושם בארץ ישראל במשהו סתיו 82, משהו כזה ספר, יש לנו מכיר, שמעתי כזה או זה. זה ספר שבו הוא מתאר כל מיני סיבוב שהוא עשה בארץ בכל מיני מקומות, ודרך זה הוא מעביר כל מיני רעיונות ומסרים. ואחד הפרקים המשמעותיים של הספר הזה זה ביקור סוער שהיה לו ביישוב אופרה, ושם הוא נתן שיחה, דיבר, היו שם גם ויכוחים מאוד מאוד גדולים, והוא כותב כך, אומר ככה, וכאן המקום לומר וידוי מזעזע ראשון, יבואו אחריו נוספים. אני חושב שהמדינה הלאומית היא כלי או מכשיר שהוא הכרחי לשיבת ציון, אבל אינני מאוהב בכלי הזה. רעיון על המדינה הלאומית הוא בעיניי גויים נחס. אתם יודעים מה זה גויים נחס? גויים נחס זה ביטוי ביידיש, נחת של גויים, כאילו. הגויים אוהבים את זה, זה משהו שהם אוהבים, אוהבים במסגרת הלאומית. למה? כי למה לגויים יש נחת מהמדינה הלאומית? כי זה קשור למשל אחד הסיבות, הרבה אנשים הם אוהבים בצבא, אוהבים צבא. כתוב נכון, זה קשור לסוגיה שיש גם באמונת איתנו על זה, שחרב הרי הוא כתכשיט, כן? זה מה שיש משהו גברי בעניין הזה, ללכת עם חרב, ללכת עם נשק, כן? מה? נכון, אתם מבינים, אני לא צריך להסביר לכם, אתם יודעים, לפי החיוכים שלכם אתם מבינים מה אני אומר. מה? יש בזה משהו, צריך לחשוב על הדבר הזה. מה, מאיפה זה נובע? יש בזה משהו טוב, זה לא טוב, כן? מה? ילדותי קצת, נכון, קצת ילדותי, כוחני אולי, נכון? מה? גאווה. לא יודע אם גאווה דווקא, אבל יש בזה משהו, כן, גם ילדותי, כוחני. אבל רואים שיש תכונה כזאת, נכון? רואים שיש ממש תכונה כזאת, יש אנשים שמאוד אוהבים את זה.
מאוד אוהבים את החרב, את ה... את ה... אז הוא כותב כאן, כן, הוא כותב שאת ההתנגדות שלו לדבר הזה. הוא אומר, אינני מואב בכלי הזה. רעיון המדינה הלאומית הוא בעיניי גויים נחס. הייתי שמח לחיות בעולם שיש בו כמה עשרות ציוויליזציות המתפתחות כל אחת על פי הריתמוס הפנימי שלה, תוך הפריה הדדית, אבל שאין בו אף מדינה לאומית אחת, לא דגל, לא סמל, לא פספורט, לא המנון, לא כלום, רק ציוויליזציות רוחניות הקשורות אי כך לאדמותיהן, בלי כלי ממלכה וגם בלי כלי זין. אבל העם היהודי כבר עשה הצגת יחיד כזאת, ארוכה מאוד. הקהל הרחב העולמי לעתים אכל לנו כפיים, לעתים ידע אבנים, לפעמים גם שחט את השחקן. אף אחד לא הצטרף ולא חיכה את המודל שנאלצו היהודים לקיים במשך כ-2,000 שנה, דגם של ציוויליזציה ללא כלי ממלכה. בשבילי, הדרמה הזאת נחתמה ברצח יהודי אירופה בידי היטלר, ואני נאלץ לקבל עליי לשחק את משחק האומות עם כל כלי הממלכה, אף שהוא גורם לי שארגיש כמו זקן בגן ילדים. לשחק עם סמל ודגל ופספורט וצבא וגם מלחמה, בתנאי שיש בה הכרח קיומי מוחלט. אני מקבל את כלי המשחק הללו משום שהקיום ללא כלי ממלכה הוא בגדר סכנת נפשות, עד כאן. אבל להתפעל מכלי הממלכה, לסגוד לצעצועים הללו, להתמוגג מהם, לא אני. ואם מחזיקים בכלי הממלכה, לרבות כלי ההרג שלה, צריך להחזיק בהם לא רק בהתלהבות, אלא גם בחוכמה. אני הייתי אומר, בלי שום התלהבות, רק בחוכמה ובזהירות. הלאומיות עצמה היא בעיניי כללת האנושות. בסדר? אוקיי? וככה איזה קטע תמציתי, אחר כך ממילא זה נוגע גם לכל מיני סוגיות אחרות של היחס לארץ ישראל וכולי. זה גם בא לידי ביטוי בתחומים אחרים. אז פה אני רציתי לקרוא לכם משהו, וזה דברים, דברים מעניינים שחשוב לשמוע אותם ולברר גם את עמדתנו כלפיהם. אבל הרב כאן מדבר, היה סופר אחד שקראו לו, הסופר הזה קראו לו שי הורוביץ בתקופת הרב קוק. שי הורוביץ, ואחד, הוא היה סופר שהוא כתב כמה דברים מאוד מאוד קיצוניים, הוא כתב מאמר שקראו לה מאמר הזה, זה מאמר שהקפיץ את הרב קוק, לא היו הרבה דברים כאלה, הוא בעצם כתב מאמר שקראו לה מאמר הזה בדבר היהדות ועתידותיה. בעצם במאמר הזה הוא רצה בעצם לטעון שהיהדות אין לה עתיד בעצם, אין לה עתיד. וזה בעצם היה המנוף לאחר כך לכתיבה של הרב, כל המאמר של למהלך האידאות בישראל, כן? זה דווקא אותו מאמר שאותו שי הורוביץ כתב, שבקרותיו הרב קוק אחר כך כתב את כל המאמר למהלך האידאות בישראל. אז פה אתם רואים את זה פה באיגרת תפתת, פה בצד שמאל למעלה, זאת אומרת כאן ככה, אדון עלי, אגב הוא אחד מהיחידים, אולי הוא כמעט היחיד, שהרב קוק לא כותב לו שלום. לא כותב לו שלום, כותב אין שלום לרשעים אמר השם. כלומר, הרב קוק ראה בחומרה רבה את הכתיבה שלו, והרב קוק לא כותב לו, לא כותב משהו שלילי, אבל הוא לא מזכיר את המילה שלום בפתיחה שלו. אדון נעלה, חכם, מר שי הורוביץ. תשובה על שאלתו בדבר היהדות ועתידותיה. מה? שי הורוביץ אמר. כן, אמרתי קודם שהוא בעצם ביטא יחס פסימי מאוד לכל הקיום של היהדות בעצם. ימי להביע בדבר, בתשובה על שאלתו בדבר היהדות ועתידותיה, ינני להביע בזה את דעתי. הרב, זה ביטוי מאוד מיוחד של הרב. ינני להביע בזה את דעתי. אני קלטת מהופעת כל מה שלמדתי וישבתי בעניין זה. הוא אומר הרב ככה, כנסת ישראל איננה אומה כפי המובן הרגיל, אלא התמצית האידיאלית של האדם, המופעה בתור קיבוץ חברתי ממולא בכל תכסיסיו,
שנקרא לאום בדרך השאלה, מפני שכל הקיבוצים המיוחדים שבבני אדם נקראים כן. יש פה משפט, ומשפט, המשפט הזה בעיניי הוא משפט מאוד מאוד יסודי. הרב אומר כאן, פה במשפט הזה יש התחלה, זה לא אומר הכל, אבל הוא אומר מה לא. יש פה חידוש מאוד גדול של הרב. הרב אומר בעצם שאנחנו מדברים על האומה הישראלית בתור לאום, זה משהו שיכול מאוד לבלבל. אם אנחנו תופסים את הלאומיות הישראלית, בעצם עם אותם עקרונות, עם אותם יסודות, כמו שקיימים אצל עמים אחרים, וגם אנחנו עם, כאילו, גם אנחנו עם, הרב אומר בעצם זה טעות חמורה, לא הבנו כלום, כן? אנחנו נקראים, זה כמו, זה קצת מזכיר לנו את הרמב״ם, בשמונה פרקים, על כוחות הנפש של האדם, לעומת הכוחות שקיימים אצל בעלי חיים נגיד, שיש לפעמים מצב של שיתוף השם, שאתה רואה דברים שהם, במובן החזותי, הגלוי שלהם, הם נראים דומים, אבל בעצם זה משהו אחר לגמרי, זה נקרא שם מושאל. אב אומר שזה שאנחנו בכלל נקראים, זה שהאומה הישראלית, זה שאנחנו נקראים לאום, כמו העתק הדבק ממסגרות דומות שקיימות בעולם לאורך כל ההיסטוריה, הרב אומר, זה טעות אופטית הדבר הזה. זה לא שרק אנחנו עם ורק אנחנו לנו קוראים ישראל או משהו כזה. צריך להבין שבכל הפרמטרים, המסגרת, מה שאנחנו רגילים לקרוא מסגרת לאום, אנחנו צריכים להגדיר את זה בהגדרות, כשזה מופיע בחיים הישראליים, צריכים להגדיר את זה בצורה אחרת לגמרי. וזה, יש פה סכנה מאוד מאוד גדולה, כלומר, את הנקודה הזאת של לתפוס את הלאומיות הישראלית בצורה דומה לאותה מסגרת כפי שהיא קיימת אצל אומות העולם, במהות הכוונה, זו טעות חמורה. והיסודות והתשתיות הכי בסיסיות שבכלל עומדות מאחורי עצם המוטיב הלאומי שלנו, עצם הדחף הלאומי שלנו, עצם המסגרת הלאומית, צריך להבין את זה שזה נובע בכלל מנקודת מוצא שונה לחלוטין. זה לא אותה גברת בשינוי אדרת עם עוד כמה תוספות, כן? הרב פה אומר, זה נקרא ממש שם מושאל, זה לא כמו שיש אומה כזאת ואומה כזאת, ויש גם אומה ישראלית, ולנו יש עוד כמה דברים מיוחדים, לא. הרב ממש אומר שביסוד, עצם הלאומיות היא בכלל פה משהו אחר. זה לא לאומיות עם ערכים קצת אחרים או משהו כזה. אנחנו גם עם, אבל לנו יש עוד כמה תוספות של ערכים או ערכים שונים. זה בכלל כל ה... הרב אומר עד כדי כך, הוא זה חריף. הוא אומר, זה שאנחנו בכלל נקראים לאום, זה שם מושאל בעצם. זה בכלל לא דומה. זה לא שיש פה כאילו הגדרות יסוד שהן דומות, ולנו יש עוד כמה דברים. זה בכלל כאילו הדחף הבסיסי, היסוד של כל המסגרת הזאת, הוא בכלל נובע ממקום אחר לגמרי. זה מתחיל ממקום אחר לגמרי. זה דבר מאוד מאוד יסודי, ולכן, זה מה שבדיוק אמרנו אתמול, מה החשש? שאם אתה לוקח פסוק כמו קרא שכב כארי וכלבי מעיקים ממנו, שהוא בעצם פסוק שמבטא בצורה עצמאית, הוא מבטא, יש בו ביטוי של עוצמה לאומית, נכון? בצורה מבודדת, עצמאית. אתה רוצה להכניס פסוק כזה לתוך קריאת שמע, אומר הרב, זה חומר נפץ, מוסרי הדבר הזה, זה בעיה קשה מאוד. כי פה זה עלול להוביל, אומר הרב, כל, מה אמרנו אתמול, נכון? אמרנו שזה, אנחנו לא עושים את זה משום תירחא דציבורא. מה הרב אומר, מה אמר הרב, מה זה תירחא דציבורא? אמר הרב, תירחא הדעת, הכוונה היא הציבור, הוא טועה. יש משהו מטעה בלאומיות. ולהוציא פסוק כזה עוצמתי, כן? ולכתוב אותו בצורה מבודדת, ולהפוך את זה לעיקר אמונה ברמה של שמע ישראל, לסגוד לפסוק הזה, כאילו בצורה עצמאית הזאת, יש חשש שהציבור לא יקלוט את זה נכון, ויתפוס את הלאומיות בצורה מעוותת, ויתפס למימד המוחשי הגלוי של הרעיון הלאומי,
וזה עלול להפוך להיות סכנה קיומית לעם ישראל, כי זה בדיוק, זה הפוך על הפוך. כי הלאומיות אצלנו באמת זה לא, זה בכלל לא בא מאותו מקום, זה משהו אחר לגמרי. וכשאתה כותב פסוק כזה, אתה מנתק אותו כאילו מהמכלול של המשמעות העדינה של כל תורת משה רבינו וכולי, אתה מנתק את זה מהמרחב, אתה מדבר על איזשהו רעיון לאומי כדבר בפני עצמו, אז הציבור הרחב, שבעצם זה יהיה פסוק, שיהיה כאילו ישים פסוק הזה על החולצה, או פסוק הזה הוא יהיה בתוך קריאת שמה וכולי, יש בזה סכנה של הטמעת רעיון לאומי פסול, כן? בתוך החברה הישראלית, בתוך האומה הישראלית. וזה הפוך על הפוך, זה נגד ענייננו, זה נגד מהותה של האומה הישראלית. זה עיוות חמור, כן? זה בעצם משהו, כן, הרב אומר, זה מה שקראתי לכם אתמול, הרב אומר, אתם רואים פה בעמוד הזה שגם הבאתי, דברים שקשה להבין אותם, צריך לקלוט את זה, זה לא אמירות חיצוניות. דווקא הרוח של השמאל, זה מה שאמרתי, יש משהו, זה לא סתם שבאומה הישראלית יש ביקורות כאלה, יש ניגוד, כי יש בזה משהו עמוק. אני לא אומר שאנחנו צריכים לחתום על כל דבר שעמוס עוז אומר, אבל יש משהו בסגולת ישראל, כן, שגורם גם לאנשים רחוקים להרגיש תנגודת שהיא נובעת בעומק העניין ממקום בריא, מסגולת ישראל שבהם, כלפי הציוויון הפשוט שבו הם רואים את הלאומיות הישראלית יוצאת אל הפועל. והדבר הזה, אני אומר, זה מחייב אותנו. הדבר הזה מחייב אותנו. דווקא בתור אלה, אנחנו כן חושבים, אנחנו כן מאמינים בארץ ישראל ובלאומיות ובזיקה שלנו לארץ ובצורך שלנו לעמוד על עצמיותנו ולהופיע את החיים הישראלים בצורה גדולה. אבל הגדולה הזאת היא צריכה לבוא מתוך מקום מאוד מאוד טהור, כן? מאוד מאוד מוסרי, מאוד מאוד הומני, נגיד, מאוד מאוד, מאוד של טוב, של עוצמה של טוב. וזה צריך להיות משהו, זה משהו שכל אחד ואחד הוא צריך מאוד מאוד, קודם כל גם ברמה האישית שלו, שזה דבר שהוא צריך להתפתח אצלו. הרב ציודה, כידוע, אתם יודעים, הרב ציודה הוא אחד מסנועי הנפש של השמאל הישראלי. אתם יודעים את זה? מה? לא, למה? אתם יודעים למה? אתם יודעים למה? למה השמאל הוא כל כך שונא את הרב ציודה? מה? נו, למה, רבותיי? צריך לדעת את זה. מה? כי הרב ציודה הוא בעצם היה הרוח החיה מאחרי הקמת ההתיישבות ביהודה ושומרון. שזה מבחינת השמאל בישראל, מה שקרה כתוצאה ממלחמת ששת הימים, זה אחד האסונות הכי גדולים שקרו למדינת ישראל בעצם. ההתיישבות ביהודה ושומרון, אחרי מלחמת ששת הימים, כן? קראתי איזה ספר, לא מזמן, של איזה פרופסור, על השואה. ותוך כדי הדברים שם הוא כתב, דברים מאוד מאוד חריפים, שמבחינתו האסון הכי גדול שקרה למדינת ישראל, בעצם האסון הכי גדול שקרה למדינת ישראל, זה הקמת ההתיישבות ביהודה ושומרון. זה האסון. למה? מה? למה? כי הנה, אני אקרא לכם עוד משהו של... עמוס עוז, זה בדיוק מה שהוא אומר. עמוס עוז הרי, מה השמאל הישראלי אומר? זה בדיוק, זה המשך של הדברים של עמוס עוז. עמוס עוז אומר שיש... תמיד יש את השאלה הזאת על השמאל. תגידו, מה ההבדל בין רמת אביב? נכון, אתם יודעים, רמת אביב זה גם קם על כפרים. היה שייך מוניס, היה נכון, גם שם היה שם לפני הקמת המדינה, לפני 48, היה שם כפרים של ערבים, שייך מוניס. אז מה ההבדל בין הצדק המוסרי לשבת ברמת אביב לבין לשבת ביהודה ושומרון, באלון מורה או בכל מקום אחר? איפה שיש ערבים זה אותו דבר, גם פה היה ערבים, גם פה היה ערבים. זו ארצנו וזו ארצנו. אז עמוס עוז יש לו משל ידוע שנקרא משל הקרש. אף פעם לא אמרתי לכם את זה? אמרתי לכם את זה פעם, אה? אמרתי לכם את זה פעם. בדיוק. אז הוא אומר, מה זה משל הקרש? הוא אומר, אני אקרא לכם את זה. השתמשתי במשל הקרש והטובע כדי להסביר את צדקת הציונות.
גזרתי על עצמי הפרדה חמורה בין מניעיה הפנימיים של שיבת ציון ובין צידוקה כלפי הזולת. הזיכרון, הקשר ההיסטורי, הגעגועים, הרדיפות והכמיהות הם מניעי שיבת ציון. צידוקה כלפי הערבים יושבי הארץ וצדקת התובע הנאחז בקרש היחיד שהוא מסוגל לאחז בו וכולי, לא רוצה זה, והתובע הנאחז בקרש זכאי על פי כללי הצדק הטבעי, האובייקטיבי, האוניברסלי, לפנות לו מקום על הקרש, גם אם לשם כך עליו להזיז הצידה את יושביו. גם אם יושבי הקרץ מאלצים אותו לעשות זאת בכוח. אבל אין לו זכות טבעית להדוף המימה את יושביו האחרים של הקרש. והוא ההבדל המוסרי שבין יהוד יפו ורמלה, ובין יהוד שכם ורמלה. זאת אומרת, הוא אומר, מה הוא בעצם אומר? אתה מבין מה הוא אומר? הוא אומר ככה, כשאנחנו באנו לתל אביב, לא הייתה לנו ברירה. באנו אחרי, היינו ניצולי שואה וזה, והיינו צריכים מקום לחיות, אז דחפנו טיפה הצידה את ה... דחפנו טיפה הצידה, כי לא היה לנו, כי היינו צריכים להינצל, אבל אחרי שאנחנו, כאילו כבר סך הכל היה לנו, יש לנו מקום לחיות, אז זה כאילו כבר ההבדל, שאין לנו הצדקה מוסרית, סתם עכשיו ללכת ולכבוש עוד מקומות, שבעצם אחרי שכבר דאגנו לקיום שלנו. לכן בעצם מבחינת השמאל, כיבוש וההתנחלות של יהודה ושומרון, זה בעצם כאילו כיבוש לשמה מבחינתם, זה כיבוש לשמה, לכן זה, הם רואים את זה כאחד האסונות הכי גדולים של מדינת ישראל, לכן כל המושג של כיבוש וכו' ושליטה על עם זר וכו', זה קיים בצורה מאוד מאוד חזקה ביחס ליהודה ושומרון, כן? אבל הרב צבי יהודה עצמו, נכון, הרב צבי יהודה עצמו, הוא היה המנוע, באמת הוא היה המנוע הרוחני מאחורי ההתיישבות ביהודה ושומרון, נכון? ומצד שני, דווקא הרב צבי יהודה, הוא היה לו משהו מאוד מאוד, הוא היה אדם מאוד מאוד מוסרי, גם במובן הלאומי, כן? לא צריך ציונים שלי, אבל... הרב צבי יהודה, יש לי פה שני מקורות, באחד הדפים, שני סיפורים, אספר לכם את זה. גם ברב זצ"ל אגב יש, הייתי צריך לצלם לכם את זה. אבל כתוב ככה, פעם היה סיפור, מתחיל, מה שעה עכשיו? 20 ל... מהר, נעשה את זה מהר. אני בינתיים קורא קצת, בסדר? כתוב כאן ככה, יש ברב, ככה. נקרא לכם את זה מהר, יש פה כמה סיפורים, גם מהרב זצ"ל וגם מהרב צבי יהודה. זה דבר חשוב. אז יש פה מכתב, איגרת שין צדיק ח' בעקבות הראייה. היה הרב מאיר בר אילן, הוא היה הבן של הנציב מוולוז'ין, ועל שמו נקרא אוניברסיטת בר אילן, בסדר? הרב מאיר ברלין, ברלין זה בר אילן, בסדר? אז הוא היה עורך עיתון. והרב קוק היה קורא את העיתון שלו, ומדי פעם היה מאיר לו בצורה ככה מאוד מכבדת, היה מאיר לו הערות על לרב זה היה דבר מאוד מאוד חשוב, כל הצד של העיתונות וכו'. הוא כותב לו ככה. אז היה שם, כנראה, הוא כותב לו משהו כנראה על איזשהו גיליון שיצר. אחימאי, הרב הקדוש, אני מוצא לעצמי להאיר את לב כבודו על דבר הסגנון של הציור יהודה נותר הפרדס, בגיליון ממדלת של העברי, העברי זה שם העיתון, שמתואר שם המצב הנפשי של האיבה לערבים, והתעוררות השומרים העבריים בדיבורים המלאים רוח רבולוציוני. מה זה רבולוציוני? כאילו של מהפכה, כאילו כמו סוג של עליהום כזה, כן? של שנאה כלפי הערבים. בסדר? משהו אינו לפי שאיפתנו, ואינו נאות להמצב כלל. הקריאות על האויב, במרכאות, אתם מבינים? כאילו, איך היום לפעמים יש ביטויים כאלה גם בצבא, אתם תשמעו את זה. אתה אומר לך, תשמע, איך אתה צריך להסתער? רצח בין העיניים, רצח בעיניים.
שיפוטים. סיכים, מה? סכין בין השיניים. הופכים אותך לאיזה מין, כאילו משהו אכזרי, אתה צריך להיות אכזרי, כן? וכאילו משהו, כמו שאמרנו קודם, ההתאהבות הזאת בנשק, ב... להרוג, ו... זה משהו מאוד עדין הנקודה הזאת, זה משהו מאוד עדין, כן? לא שאני אומר שאנחנו צריכים להיות יפי נפש, ואנחנו לא צריכים להיות בעלי יכולת להילחם, ולהילחם טוב, ולהילחם בצורה, כן? אבל הרב פה, תקשיבו, זה דברים לא פשוטים. אבל אומר ככה, הקריאות על האויב, כאילו, יאללה, להרוג בהם, כן? על האויב, כמו שיש איתבח אל יהוד, יש גם הפוך, כן? ברור? כן? על האויב, כשאין באות. אז לך לחדר צוות, נו. בחדר צוות עשיתי. יכול להיות. הקריאות על האויב, כשהן באות באורגן עברי, כאילו בשפה עברית או בצורה עברית, לעומת הערבים, אין קץ כמה הרס יכולות הן לחולל. וכמה הרב גם אומר, קודם כל זה הרס מצד עצמו, זה לא מתאים לרוח שלנו. הרב גם מדבר על הנזק מהפרסום של זה, וכמה חומר, וכמה חומר נכון הוא ביד שונאינו הרבים הסוקרים כל הנה, כל הגה היוצא ממנו לחטט על ידו למען מוצא עלילות פוליטיות על כלל ישראל. זאת אומרת, זה גם, הרב מדבר גם על גם על הצד של מה יגידו על זה. אוקיי? אחר כך יש פה שני סיפורים של הרב צבי יהודה. סיפור אחד, פעם אחת היה ברחוב יפו בירושלים, היה בית ספר, וכנראה היו שם כמה ילדים, כמו שאתמול דיברתם על זה, שהולכים בשוק, נכון? עושים כל מיני בלגן ביום ירושלים, נכון? דופקים לערבים על זה, או נהנים מזה, כי החבר'ה הצעירים ממש נהנים מזה. אני זוכר את זה בעצמי, גם אני הייתי במקומות האלה. בסדר? גם אני הייתי צעיר פעם. צעיר, צעיר. וגם אני פעם הייתי במקום הזה. ואז כנראה שם עשו איזה ילדים, באיזה בית ספר שם שהיה ברחוב יפו, עשו איזה מעשה קונדס, והם או זרקו משהו, או העליבו איזשהו ערבי שעבר שם משהו כזה. הרב צבי יהודה במקרה עבר שם באותו זמן וראה את זה. בסדר? ואז הרב צבי יהודה כתב מכתב למנהלים והמורים של בית הספר. בסדר? לכבוד, זה ממש בכתב יד, יד פה כתוב, לכבוד המנהלים והמורים של בית הספר לבנים, פה עיר קודשנו ותיבנה ותיכונן. הנני מחויב להאיר את כבודם על העניין דלהלן. היום בשעות של אחר הצהריים, בעוברי על פני בית הספר והלאה, לשון ספרותית כזאת של הרב צבי יהודה, לרחוב יפו, בן יהודה, נכון? מכירים? רחוב יפו בן יהודה, כנראה פעם היה שם בית ספר. ראיתי כי מתוך חבורת ילדים יוצאי בית הספר פגעו איזה מהם פעמיים ופעם פגיעה שבגוף והתגרות גסה בערבים רוכלי רחוב שעמדו ועברו אז שם. פעמיים, יחד בשני ערבים, אחד צעיר ואחד זקן, שהיו משותפים בעניינם כנראה. התחל בצעיר והמשך בזקן בגסות מיוחדת. זה היה במרחק קטן מן שער החצר של בית הספר, אחר כך שוב בצעיר, בצעיר אחר, במדרכת רחוב יפו, לצד תחילת רחוב בן יהודה. נצטערתי ונתביישתי מאוד למראה עיניי זה. מתוך מרוצת הילדים והשתובבותם, לא עלה בידי להשיגם, להעירם על כך. איני יודע מי הם הילדים האלה, מי הוריהם ומוריהם. יודע אני רק זה, שהם ראו, הם היו יוצאי בית הספר. לא כולם,
כל חבורת הילדים יוצאי בית הספר עסקו באותה פגיעת התגרות מגונה, אלא איזה מהם, וכמדומני שגם מי מהם מחה נגד זה. אף על פי כן, מציאות העובדה הזאת שהכאיבני והעליבני כאמור, מחייבת אותי להערכם על הצורך בשימת לב חינוכית יתרה ומיוחדת לביטול אפשרויות שכאלה, גם מצד עצמה של תורת היהדות ומוסרה. אתם רואים? קודם כל מצד המוסר היהודי שלנו. בסדר? אבל הדבר מאוד חשוב, זה לא שהרב ציודה לא ידע, הרב ציודה יש, מצד שני יש דברים מאוד חריפים שלו שצריך להילחם וכולי, זה לא, אתם מבינים? זה לא סותר הדבר הזה. אין בזה סתירה, צריך לדעת להכיל את זה. כי זה באמת, יש פה איזה משהו אחר שצריך לקלוט אותו. אתם מבינים? הרב ציודה פה, הוא מתגלה פה, ותראו, יש לו גם ביטויים פה מאוד, מאוד עוצמתיים, אני חושב, של, של היחס ושל העדינות שלו כלפי המעשה הזה. כן? זה הכאיב לו, העליב אותו. כן? אז קודם כל, גם מצד עצמה של תורת היהדות ומוסרה, וגם מצד הערך המעשי, הישובי והמדיני, זה כמו שראינו באיגרת של הרב קודם, שזה גם יש בזה צדדים מעשיים שזה מאוד מאוד מזיק, כן? של משמרת דרכי שלום ויחסי שכנים. בכל כבד, כבוד ועיקר, ובתוחלת קידוש השם ליש העמו ונחלתו, ציודה קודם. אגב, יש עוד משהו. הרב ציודה אחר כך פעם כתב, מכתב לעיתון הצופה. היה פעם סיפור, שבעיתון הצופה הביאו את זה כסוג של, יודעים, כל עיתון יש בו תמיד איזה מדור כזה, וסיפורים נחמדים, כל מיני דברים כאלה. אז הביאו בעיתון הצופה, אתם יודעים, כבר לא יודעים מה זה עיתון הצופה, זה היסטוריה כבר היום. היה פעם דבר כזה עיתון הצופה, זה היה העיתון של הציבור הדתי-לאומי, כן? של המזרחי. אז הביאו בעיתון הצופה איזה סיפור נחמד, קראו לזה סיפור הסכסוך הנעליים בדרך לאילת. כן? שכנראה הסיפור שם זה סיפור שהיה איזה בנסיעה באוטובוס, נסיעה ארוכה באוטובוס בדרך לאילת. אז היה כנראה איזה ערבי שישב שם בספסל האחורי, וכנראה הוא נרדם או משהו כזה, ישן חזק, וכאילו גנבו לו את הנעליים או משהו כזה. אז הביאו את זה בעיתון כאיזה סיפור, כמעשה קונדס נחמד. הרב ציודה שהוא ראה את זה בעיתון, זה מאוד מאוד לא מצא חן בעיניו, הוא כתב למערכת מכתב מחאה כנגד הדבר הזה. בסדר? שתי הערות. במקור שלוש פה, מחויבני להביע את צערי. אני אגיד לכם פשוט דוגמאות, דוגמאות לעניין הזה. דווקא הרב ציודה, כאילו כידוע, יש הרבה שרוצים, אתם לא מכירים את הדברים האלה, אבל בעולם האקדמיה היום, יש הרבה פעמים ניסיון להפריד בין הרב קוק לבין הרב צבי יהודה. כאילו להגיד שהרב קוק, כאילו הוא היה באמת, כאילו בגלל שהרב צבי יהודה הקים את ה... כאילו קשה יותר לצאת נגד הרב קוק, האבא, כן? לכן הדרך זה לעשות הפרדה בין הרב קוק לרב צבי יהודה. כן, אני מבטיח לכם שתשמעו בחיים שלכם הרבה את ניסיון ההפרדה הזאת, כאילו. דבר, צריך להכיר את זה. כאילו ש... בעצם כאילו זה בא להגיד, הרב קוק מן הסתם הוא לא היה עומד מאחורי מפעל ההתנחלויות, כאילו. כן? אתם מבינים? יש בזה משהו גם שהוא מאוד עקרוני. זה בא כאילו, רק הרב ציודה לקח אותנו להרפתקה הזאת, ארץ ישראל השלמה וכו'. כן? אבל אני אומר, גם צריך לדעת, גם אצל הרב ציודה היה משהו שזה בא, הרב ציודה לא היה לאומן. ואתה רואה פה בדברים האלה של הרב ציודה, מאיזה מקום טהור, מאיזה עמדה מוסרית, זה, זה צריך להבין מה עמד מאחורי זה, איזה אישיות עומדת מאחורי זה, ומה העולם, איפה העולם המוסרי שלו, אפילו ביחס לערבים, כן? הערבים שוכני הארץ. אז זה דוגמאות לאישיות. מחויבני להביע את צערי על פרסום הרשימה המחאיבה, סכסוך הנעליים, כן? בדרך לאילת. אם לצערנו קרה מקרה מחפיר כזה, כן? מקרה מחפיר של סידור אלבון וצער כזה, מתוך התלוצצות פרועה. אתם יודעים, הרב ציודה מתבטא פה בצורה מאוד מאוד חריפה.
מתוך התלוצצות פרועה ומושחתת כזו, על ידי אנשים מתוכנו, אל בן אדם משכננו, הגרים היושבים בתוכנו, הלא יש להוקיע זאת ולהתבייש בזה, ולחפש דרכים כיצד לפייס באמת את הנעליו, המזדמן לתומו בינינו, ולתקן את המכשלה הזאת, שלא ישנו חלילה עוד מקרים נוראים כאלה אצלנו, ולסלק את חילול השם, העוול הזה מעלינו, ולא לפרסם את זה בתור חוכמה מעניינת. אתם מבינים? ברור? זה המכתב של הרב ציודה. אני אומר, זה... אני מביא לכם פה בכוונה כמה דוגמאות קצת יותר פרקטיות שהן מבטאות את מה שאני מנסה לומר כאן. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין מאיפה הדבר הזה נובע. זה לא שהרב ציודה הוא היה, זה לא, אני, חשוב לי להדגיש פה הנקודה המרכזית, זה לא מה יאמרו ולא אפילו מה יאמרו אומות העולם. והרב, ראינו פה בתוך הדברים שזה הודגש כמה פעמים, הנקודה הזאת שקודם כל זה משהו שיש בו ניגוד לעצם הרוח הלאומית שלנו. זה בדיוק קורה כשיש מתוכנו אנשים צעירים, מבוגרים, זה לא משנה, שהם משהו לא טוב, קורה להם הלאומיות גורמת להם למשהו טוב, למשהו שהוא לא מתאים ללאומיות הישראלית כפי המובן האמיתי שלה. וזה התמודדות מאתגרת ביותר. זה לא דבר פשוט. אמרתי לכם אתמול, מצד אחד, זה לא שאנחנו באים להגיד פה שאין, מה זאת אומרת, הלאומיות זה אחד באמת, כמו שהרב בעצמו אמר בפסקה בעיניי שקראנו אתמול, אין ספק שהלאומיות הישראלית זה אחד מיסודות האמונה שלנו. זה אחד מהיסודות שכל היהדות, כל התורה כולה עומדת מאחוריה. אבל מצד שני, יש פה צורך גדול להבין את כל הלאומיות הזאת בצורה אחרת לגמרי מהמקובל. לא רק להדביק את המסגרת הלאומית ורק אצלנו זה לא אצל הגויים, זה אצל עם ישראל ואז זה מקבל הכשר, זה לא ככה. אתה צריך להבין כשהלאומיות היא חלק מהחיים הישראלים, יש לה מובן אחר לגמרי. ויש לזה הרבה מאוד השלכות מעשיות, במיוחד בתחומים כאלה, כמו, אני אומר, גם דווקא במכינה, צריך ללמוד היטב את הדברים, דווקא פה אנחנו צריכים להיות אולי אפילו קיצוניים בנושא הזה, בגלל שאנחנו דווקא בתור אלה שהולכים אחר כך מפה לצבא, בצבא זה מאוד מסוכן, כי צבא מקלקל אותך, בצבא אתה מתאהב בחרב, וזה דבר מאוד מאוד בעייתי בישראליות שלנו, ביהדות שלנו. כן, ההתאהבות הזאת בחרב, היא, יש בה סכנה גדולה, ואנחנו דווקא בזה עלולים מאוד לפגוע בשליחותנו. אני לא אומר את זה שאנחנו חלילה צריכים להיות, זה לא קשור לעמדות פוליטיות וכו', אנחנו הפוך, אנחנו אוהבי ארץ ישראל ומאמינים בארץ ישראל השלמה וכו', אבל איך כל זה, הוא יכול, זה דבר מורכב להבין איך כל זה משתלב עם אותו, עם אותה עדינות, עם אותו יושר, עם אותו טוב וכו'. זה דבר, זה משימה מאוד מאוד מורכבת, הדבר הזה. זה דורש הרבה התמודדות פנימית, גם להבין את זה נכון, וגם ליישם את זה נכון, כל אחד באישיות שלו. זה לא דבר פשוט. ודווקא מי שהולך לצבא, אני אומר לכם, זה סכנה. סכנה, קודם כל, פנימית. כן. אתמול אמרנו שבמצב שאנחנו נצטרך לעמוד על ההגנה שלנו, אנחנו נמצאים בסיטואציה שהיא מאוד, זאת אומרת, אנחנו לא צריכים ליצור אפקט הרתעה שיגרום לנו לאיזשהו שקט מדיני. נכון, אני מסכים, בסדר, השאלה היא אבל עוד פעם, זה, אני לא יודע פה, ברור, זה ברור, ואין ספק, אבל הבעיה מתחילה מזה ש, נכון, אז מה הפתרון? הפתרון הוא לשחרר את הרסן וכאילו, אנחנו, כיוון שאנחנו לא יכולים, זה לא סתם שיש לנו את כל זה, הפוך, זה בדיוק מה שאני אומר, שזה שיש לנו את כל העיכובים והקשיים האלה, זה לא סתם שיש את הבלמים הפנימיים האלה בתוך האומה. כי הבלמים האלה באים ממקום, מיסוד שהוא אמיתי. אבל הפתרון הוא לא בזה שאנחנו, כאילו, אנחנו צריכים להיות, אני אומר, אני תמיד אומר לחבר מהמכינה, אמרתי את זה, אני לא יודע אם לכם אמרתי את זה פעם, זה טעות להגיד שאנחנו ימניים, אנחנו לא ימניים, זה טעות. אנחנו לא ימין. ימין זה מושג של גויים. אין דבר כזה, ביהדות אין דבר כזה ימין. צריך מאוד להיזהר מזה. אנחנו לא ימניים.
אנחנו משהו אחר, שהוא באמת מוגדר אחרת לגמרי. זה לא שאנחנו, העמדה שלנו זה לא מול השמאל, כאילו אנחנו ההפך מהשמאל. יש שמאל ואנחנו לא. אנחנו לא כמוהם, הם אוניברסליים, הם אוהבי אדם ואנחנו ימניים. זה טעות חמורה. זה חוסר ההבנה של העמדה היהדותית שלנו. אנחנו לא שייכים לימין. אני לא, אנחנו לא פוליטיקאים ולא זה. יכול להיות שמה שאני אומר זה לא פוליטיקאי, זה לא כפוליטיקלי קורקט, זה לא, לא ככה, אי אפשר לדבר ככה על התקשורת וכפוליטיקאי, אבל אני מדבר קודם כל על האמת, חשוב לנו להגדיר את האמת, וזה גם, האמת הזאת גם צריכה למצוא דרך לבוא לידי ביטוי במישור המעשי של החיים שלנו, אבל אנחנו לא ימניים, זה לא נכון, זה טעות ערכית לחשוב בצורה, אנחנו ימין דתי, זה לא נכון, להגיד שאנחנו ימין דתי זה חוסר הבנה טוטלי של מה זה, מה הרוח שמתוכה אנחנו באים, זה דבר חמור אפילו. הפוך, וימניות ודתיות ביחד זה אש. זה אש מסוכנת מאוד. ולא סתם יש הרבה מתנגדים לזה. אנחנו לא ימין דתי. ימין דתי זה הכי מסוכן. כי ימין זה כאילו לאומיות, כן? והדתיות זה האש הדתית שעוד עוד, עוד מלבה את השנאה הזאת. זה הכי מסוכן. אז אתה לוקח לאומיות של גויים, ואתה עוד מדביק עליה את השד הדתי. לא השד הדתי, השד הדתי. כן? זה תבערה. מה ההגדרה? אז זה מה שאמרנו. אז לכן אמרנו שאנחנו צריכים להבין אחרת לגמרי את כל המושג. זה מה שהרב אמר, שאצלנו בכלל לאומיות, ימין זה מושג מושאל. אתה מבין? זה בדיוק מה שהרב אמר, אנחנו לא אומה. צריך להסביר את זה בעריכות, זה לא, אל תצפו עכשיו שאני אגיד לכם איזה סיסמה אחרת. אנחנו לא ימין דתי, אנחנו לא פוליטיקאים, זה לא הודעה לתקשורת פה עכשיו, אני לא צוחק, לא באמת. הדברים האלה הם צריכים להיות מעובדים אצלנו בנפש, במחשבה, לפני ההגדרות, כאילו, זה צריך להיות מאוד מאוד ברור לנו הדבר הזה. קודם כל, הדרך השלילה, מה שהרב אמר, שאנחנו, הלאומיות שלנו, אנחנו נקראים לאום כשם מושאל בכלל. צריך להגדיר את זה אחרת. זה משהו אחר, צריך להבין מבחינה מהותית שנפש אחרת עומדת מאחורי זה, וגם ברוח היסטורית אחרת לגמרי עומדת. טוב, אולי צריך לקרוא את זה עוד כמה, יש פה עוד כמה פסקאות שצריך לקרוא פה בדברים של הרב. אבל זה דבר מאוד מאוד חשוב, יסוד מאוד מאוד חשוב. אבל אנחנו צריכים לעצור פה. טוב, אם אתם מרגישים שלא השלמנו מספיק, אז צריך אולי שבוע הבא עוד טיפה להתעסק עם זה.